תלכי, תישארי ותשמעי משהו מאוד מעניין. נמצא איתנו כאן דוקטור אוליבר קרייגר, מומחה לרפואת עור ומין. והיום אתה באת לספר לנו על המכשיר החדש, הדרמה רולר, שעד כה הכרנו אותו כטיפול למיצוק העור. אבל מסתבר שיש לו עוד טיפול, וזה לצלקות האקנה. אז בוא נתחיל קודם. מה זה המכשיר הזה? תסביר עליו למי שלא ראה אותו בפעם הקודמת. כן, הבאתי פה דוגמה, אתם יכולים לראות. זה בעצם מכשיר עם גלגל. אז בוא תיקח אותו ותדגים. הנה. כן. מחטים, גלגל עם מחטים. מה אתה אומר? מאוד לא, אבל מאוד המחטים עדינים. עדיין מחטים. לא, זה... עדינות. מחטים רבות ועדינות עוברים איתו מעל האור. כאב לך? לא, אבל זה מוזר. כן, אוקיי. והמכשיר הזה מיועד לטיפול יעיל לקמטים, כתמים, למיצוק העור, לרענון של העור, לחידוש של העור, לסימני מתיחה, אנחנו רק נגיד שזה פשוט עושה פגיעה מיקרו קטנטנה בתוך העור, וכשהעור מרפא את עצמו, הרפואה של העור זה בעצם... כן, זה התיקון. אני אסביר על זה אולי תכף, אני רק רוצה עוד להגיד שזה גם לפיגמנטציות, גם לנקבוביות גדולות, גם לצלקות מכל הסוגים, כולל צלקות אקנה כמובן. בוא נגיד ככה, תוך כמה זמן זה באמת יכול לעזור לצלקות, או לצלקות אקנה, או לפיגמנטציה? כן, תראי, עושים בין 2 ל4 טיפולים, בהפרש של 8 עד 10 שבועות, כן? שיפור יש כבר אחרי הטיפול הראשון. אתה מדבר על מכשיר של רופאים או מכשיר ביתי? מכשיר של רופאים. שהוא יותר דרמטי מהמכשיר הביתי. כן, המכשיר הביתי גם עוזר, אבל בלי המכשיר הרפואי אין מספיק שיפור. זאת אומרת שצריך קודם את ה-heavy duty אצל הרופא, ואחר כך זה המשמר, המשמר. זה בעצם תומך בטיפול המכשיר הביתי. אז בואו נראה אם אתם תוכלו להעלות את זה. הנה, בבקשה. כן, זה באמת צלקות אקנה קשות, שאחרי 2 טיפולים יש כבר באמת אנחנו נדגיש עם המכשיר שנמצא אצל הרופא. כן, כמובן. שהוא הרבה יותר... 2 טיפולים רפואיים, כן. אתה יכול לתאר את המכשיר שנמצא אצל הרופא? כן, פשוט ההבדל זה האורך של המחט, כן? האורך של המחט של המכשיר הביתי הוא 0.2 מילימטר, ושל הרופא הוא מעל 0.5, בדרך כלל סביב 1.5, 2, 2.5 מילימטר. אז זה יותר כואב. לא, כי עושים קרם, שמים קרם הלחוש לפני הטיפול, וזה לא כואב. לייזר. הטיפול לא כואב, כן? הוא לוקח כ-15 עד 30 דקות, כן? ואז כמה אמרת ההבדל בין טיפול לטיפול? תראי, 15 דקות, הפסקה של... של 8 עד 10 שבועות, ואנחנו מדברים בצלקות בממוצע על שיפור של בין 50 ל-80% בצלקות. אז בעצם המכשיר הזה, בין טיפול לטיפול, כן אפשר להשתמש בזה בבית, כדי לשפר או לשמר את התוצאה. פה אנחנו גם רואים שיפור יפה מאוד, אחרי טיפול אחד בלבד. זה גבר. ויש פה, כן, בדיוק, יש פה צלקות שקועות וגם בולטות, והכל משתפר אחרי טיפול אחד, משמעותית. והצלקות לא חוזרות אחר זה? לא. אז זה לפני ואחרי, זאת אומרת, התמונות הכתומות... זה לפני ואחרי, זה כבר יותר יפה. טיפול אחד זה מאוד דרמטי. יש הבדל בריפוי בין גברים ונשים? לא. לא, אותו דבר. עכשיו, אני אשאל אותך שאלה. תמיד אומרים שבשביל הצלקות האלה של אקנה, מומלץ פילינג. אז מה היתרון של המכשיר הזה על פני פילינג? טיפולים אחרים כמו פילינג כימי ולייזר, הם בעצם מורידים והורסים חלק מהעור, וכך עלולים לגרום לפיגמנטציות ואפילו לצלקות נוספות. והטיפול בדם הרולר... הבעיה הכי גדולה שיש לי עם פילינג זה שזה עושה פנים כמו שעבה, עצומה, כי זה רקמה צלקתית. לפעמים מראה קצת לא טבעי. נכון, כמו פנטום כזה. הדרמה רולר גורם לחידוש העור, לייצור של צבעי קולגן זאת אומרת, ואלסטין השקיפות של העור הטבעית נשארת, זה לא נשאר האטימה השעוותית הזאת של פילינג. בדיוק. אנחנו בעצם עוזרים לעור לתקן את עצמו לבד, כן? בלי חומרים כימיים. וואו, פה זה דרמטי, אחרי 2 טיפולים, זה ממש יפה. אפילו האקנה נעלמת, כמו שרואים, כן? גם עובד על האקנה עצמו. אז אפשר גם לטפל באקנה בעצם? כן. עם הטיפול הזה? גם. ואפשר כבר לחסוך את הצלקות מלכתחילה, אם מטפלים באקנה, אם באים לטפל בזה. כמובן. כדאי באקנה לטפל בהתחלה, לפני שיש צלקות. תודה רבה. ותודה לכם.